לפיד, הציבור הושיב אותך על הכיסא הזה, נכון? הציבור הושיב אותו על הכיסא ולקח ממך, יאיר לפיד, את הכיסא הזה. והציבור כנראה חכם, הציבור לא טיפש. גם רואים בסקרים, אתה מדבר על השר בן גביר. השר בן גביר, הציבור אוהד אותו כבר יותר ממך, הוא מקבל כבר יותר ממך בסקרים. אז זו שתשנה את הגישה, כמו חבר הכנסת עידן רול, שמדבר על אחדות ומדבר על חתירה לניצחון, ומדבר על ערכים קצת יותר, ולא אכפת לו שהיושב ראש שלו מדבר כל הזמן ומסית ומפלג, או שתשנה קצת את הגישה, או שתדע לך שהמקום היחיד אולי שבו תוכל לעלות לתפקיד יותר בכיר, ולא להידרדר מתפקיד יושב ראש האופוזיציה גם לתפקיד חבר כנסת באופוזיציה, כי ליברמן כבר עוקף אותך, זה לחזור לערוץ 12 או לאחד הערוצים האלה, ושם אנחנו מבטיחים לך שאנחנו מוכנים לקרוא מזרקה על שמך, בית חולים על שמך, מה שתרצה.